שלום כולם, כאן בועז פייל, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-16 ביוני 2016. אם הייתי חזאי רגיל ולא חזאי של כוכבים, הייתי אומר לכם חברים, צריך להיזהר היום, יש עומס חום כבד בשמיים. אוקיי? וכיוון שבכוכבים עסקיננו, ואנחנו מדברים על כוכבים, אז אני רוצה שתבינו שהאנרגיה היום בשמיים היא אנרגיה עמוסה, היא אנרגיה מתישה, היא אנרגיה מעייפת מהרגיל, קצת מאותה סוג של האנרגיה שאנחנו היינו רגילים אליה בשבועות האחרונים שכל כך הייתה מעייפת ומסרבלת. יש היום ירח בעקרב שהוא כבר מאוד רגשי ב-135 מעלות, שזה אספקט קשה לחירון ולשמש שעושים מרובה בין שניהם. זה כבר מספיק בשביל להטיש ולעייף ולגעת בנקודות היותר כואבות שלנו, יותר קטנות שלנו, יותר חלשות שלנו, יותר פגועות שלנו. ולכן אם אנחנו רוצים שזה יהיה יום חיובי ומוצלח וטוב ושהוא יעבור בצורה מהנה, יש שלוש נקודות שאנחנו צריכים לזכור היום. הראשונה, לא להביא את עצמנו להתשה, ללכת בצעדים קטנים, להבין שיש רק דבר אחד ששתי הידיים שלנו והראש יכולים לעשות בזמן נתון, וזה בסדר. וזאת הנקודה השנייה, לתת לעצמנו המון חיזוקים חיוביים היום, לטפוח על השכם של עצמנו ולתת לעצמנו אהבה וחיזוק על כל משימה שאנחנו משלימים. והדבר השלישי, עצרו להתרעננות. תנו לעצמכם היום כמה רגעים לפחות שבו אתם שוטפים את המוח ואת האנרגיה מהבלגן ומהרעש שיש מסביב. כמה רגעים פשוט להתנתקות, התרעננות והתחלה מחודשת, לעשות ריסטארט למערכת, בין אם זה לצאת רגע מהעבודה ולשאוף אוויר, בין אם זה שנייה לעצור הכל ולהכין לנו איזשהו כוס תה או כוס קפה, בין אם זה לצאת לטיול קצר, בין אם זה לאכול משהו, לא משנה לי מה זה, לעשות מדיטציה 10 דקות, מה שאתם תחליטו, אבל משהו שיעזור לכם לשטוף את האנרגיה, לפתוח שם את הקשרים ולהתחיל מחדש. הריבוע בין השמש לחירון הוא מדויק היום, אז הדברים האלה חשובים במיוחד. אנחנו מגיעים לימים מאוד מאוד חשובים, מאוד מאוד אינטואיטיביים, ימים שבאסטרולוגיה העתיקה היו עושים עליהם כמהות, בהם יופיטר, הלא הוא זאוס, מלך האלים, נמצא על ראש הדרקון, זמן עם הרבה ברכה ואינטואיציה, וזמן של כיוון כוונות, שיגיע במדויק ב-20 לחודש. אז יש לנו עוד כ-4 ימים, אבל זה כבר זמן להתחיל להבין שאנחנו עכשיו הכוונות שלנו תופסות ויעצבו את עתידנו. לא לוותר, תזכרו אל הימים האחרונים, זה הספרינט האחרון לפני הפיניש ליין. לא לוותר, לעשות וננוח אחר כך. כמובן, לזכור לא להטיש את עצמנו כפי שאמרתי במיוחד היום. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.